עורך הדין אהרון גרבר, סגן ראש המחלקה המשפטית וחוקר בפורום קהלת, שלום לך, ערב טוב. שלום. שלום לכם ושלום למאזינים. נו, אתם ברכתם שהחיינו כששמעתם את הרפורמה? אנחנו בהחלט שמחנו לשמוע את הצעדים המתוכננים. אנחנו, בניגוד למה שנאמר פה קודם, בית המשפט העליון בישראל, שחשוב מאוד שהוא יהיה חזק, אבל אסור שהוא יהיה חסר גבולות. פרץ את כל הגבולות, הוא פוסל חקיקה, הוא נוגע בחוקי יסוד, אגב, שלא עוסקים בזכויות אדם, כשהוא פסל בבג"ץ שפיר את פשרת האוזר, או שהוא דן, בחוק יסוד ממשלת חילופים, אין שום דבר שעוסק בזכויות אדם. בית משפט ושלטון החוק הם נר לרגלי כולנו, אנחנו חייבים שיהיה בית משפט חזק, אבל הוא חייב לפעול על פי חוק. שלטון החוק זה כלפי כולם, גם כלפי השופטים, זה לא שלטון השופט. אנחנו הגענו למצב שמערכת המשפט בישראל יצאה מאיזון. והגיע הזמן להחזיר אותה לאיזון, וכמו שאמרנו, נאמר פה קודם, היינו דמוקרטיה לפני זה, ואנחנו נמשיך להיות אחרי זה, ולהפך, אמון הציבור רק התחזק, אנחנו נמצאים בקריסה של אמון הציבור בעשורים האחרונים. אני אשאל אותך, עורך דין גרבר, או גרבר, גרבר, נכון? גרבר, אבל זה גרבר, בסדר. בסדר. אז אני אשאל אותך את כמו ששאלתי את כל קודמך בדיון הזה. מה חסר ביוזמות של יריב לוין? למה יריב לוין מציג רפורמה כזאת רזה? מה עוד היית מוסיף לו היה דבר בידך? אז אני קודם כל צריך לזכור שאתמול משהו רק הוצג, יש ככה, כן, מדברים אבל על מהפכה, אין פה שום מהפכה, מפה הולכים לתהליך חקיקה, לדיונים. כן, אבל זה קל, אתה אומר, צריך עוד ללכת, לאיפה עוד ללכת? אני חושב שאנחנו צריכים בסופו של דבר להגיע למערכת מאוזנת. אגב, כולם, כל תסריטי האימה, אנשים מפספסים את העובדה שהכנסת לראשונה תכיר בסמכות של בית המשפט לפסול חקיקה. המשמעות של פסקת התגברות, זאת המשמעות. זה כולם מתייחסים אל זה כאילו זה כבר נמצא בתוך הסף. כי הם לקחו ואיש לא הפריע להם. כן, בסדר. אז עכשיו תן המלצות ליריב לוין מה עוד אפשר היה לעשות. שיריב לוין נמנע מלעשות, חושב שלא נכון, עוד לא הגיע הזמן, איפה יותר רחוק אפשר ללכת מיריב לוין? אני לא יודע מה זה יותר רחוק, אני חושב ביטול זכות העמידה, למשל? אני חושב, כמובן, בית המשפט צריך להקשיח את התנאים לעמידה ולשפיטות בבית המשפט, אבל אני חושב שהרפורמות הקריטיות לרפורמה של שינוי שיטת מינוי השופטים שכרגע, שיטת מינוי השופטים שיש בה וטו לשופטים בבית המשפט העליון בישראל, דבר חריג על מינוי של שופטים, ולכן כן, השופטים, אבל עדיין, אל תשכח, אם החליפו את שני נציגי לשכת עורכי הדין בשני מינויים מן הציבור, שבשליטת הפוליטיקאים יוכלו שופטי בית המשפט העליון לעשות את הווטו בגלל חוק גדעון סער. זאת אומרת, שאם יביאו שופט שהוא לא משלנו, לא מרחביה, כמו שאוהבים לומר. כלומר, עדיין יש בידם וטו? עדיין יש בידם וטו. אני הזנתי אתמול ליריב לוין גם לשאלות. רגע. על השאלות הוא אמר שיבוטל גם הווטו. אבל תן לי לשאול אותך, יכול להיות שאפשר להוריד את זה ולהגיד ששלושה לא יכולים להטיל וטו. אין דבר כזה. אז אני אומר שוב פעם, אתמול ממה שהבנתי במסיבת העיתונאים, יריב לוין דיבר על זה שיבוטל באמת הווטו. זה באמת דבר נחות. ובא לציון גואל, אז עכשיו הפוליטיקאים יכולים לבית המשפט העליון לבחור גם את הסוס של קליגולה אם בא להם. אז אני מציע לבחון איך מתמנים שופטים בכל מדינות ה-OECD, ואני בדקתי את זה. בכל מדינות ה-OECD שופטים לבית המשפט העליון נבחרים על ידי נבחרי ציבור. אני הייתי ב-OECD, ובכל הארצות על יד בית המשפט העליון יש עורווה ששם מכניסים את הסוסים של קליגולה. כן, תודה רבה. אני לא ראיתי שמתמנים לא סוסים. רק כמשל. עורך הדין אהרון גרבר, תודה רבה לך. ביי. תודה רבה.